نحن نمتقين كان هاليوم كدي يشمعوا ات الكل شلانو مع ريشون لسبتمبر كل بتي سفر بتوخين خوتس من بتي سفر شلانو بتي سفر نوتريين لو رشميين והבקשה שלנו היום שיתנו לנו את התקציב כמו שמגיע לנו. אנחנו רוצים שוויון ואנחנו רוצים שהילדים שלנו יקבלו את החינוך כמו כולם, כי אנחנו אזרחים כמו כולם במדינה הזאת. אנחנו אזרחים טובים, משלמי מיסים, כל מה שצריך, וזהו, כל ההורים כאן והילדים של הבית ספר ועוד בתי ספר נמצאים בצמתים אחרים היום ברחבי הארץ בשעה זו. אני מאוד מבקשת ומאוד מקווה שיהיה פתרון ובקרוב מאוד. תודה רבה.